ויקרות את מפקד החטיבה, אלוף משנה אילן דיקשטיין, לוחמי העבר וותיקי החטיבה נמצאים איתנו היום, מפקדים, חיילים ואורחים נכבדים, אחר צהריים טובים לכולכם. זאת השנה השנייה באנו מתכנסים על מנת לזכור יחדיו בטקס חטיבתי את נופלי החטיבה ולהתייחד עם זכרם ומורשתם, ואנו עושים זאת השנה וכנראה גם נמשיך בשנים הבאות במעמד של ערב יום ירושלים שיחוג כאן בעיר ביום או בארץ ביום רביעי. השנה לרגל האירוע כולו קיימנו בשעות הבוקר סיור בירושלים בעקבות מורשת הקרב של החטיבה בתש"ח. אין ספק שקרבות תש"ח מבטאים את ערכי החטיבה כפי שהתעצבו בשנים מאז הקמתה וכפי שבאו לידי ביטוי בחייהם ובמותם של הנופלים. על מורשת זו אנו מחנכים מפקדים ולוחמים גם היום. למעמד היזכור הקהל מתבקש לעמוד, ואנחנו עכשיו נוריד את הדגל לחצי התורן. אני מבקש מהקהל להמשיך לעמוד לכל אורך קטע היזכור, ואת אבוקת הזיכרון תדליק הגברת מרגלית נירנברג, אלמנתו של נתנאל נחום זיכרונו לברכה, אשר נהרג בתאונת דרכים לאחר חזרתו משבי ברמת עמון, והיא תלווה. נתנאל נחום נפל ב-30/3/1949 בכ"ט באדר, לאחר ששבויי העיר העתיקה חזרו לארץ מהשבי בירדן. היא תלווה על ידי רב סרן אסף שור, מפקד פלוגה ב' בגדוד מוריה. בבקשה. לקריאת היזכור אני מתכבד להזמין את מפקד גדוד בית חורון, סגן אלוף במילואים עמיחי איתם צ'יפסר. בבקשה. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון והמשטרה, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי המרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרו, ויבל אל זיו העלומים, וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכות ישראל. יהיו גיבורי הדרור והניצחון, הנאמנים והאמיצים, חתומים בלב ישראל לדור ודור, ונאמר אמן.
אני מתכבד להזמין את רב החטיבה, סגן יצחק ניסים, לקריאת פרק בתהילים ולשאת כמה מילים. בבקשה. ברשות מפקד החטיבה, מפקדים, לוחמים, מהעבר ובהווה. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, בהתרגשות רבה עומדים... אפשר לשבת. בהתרגשות רבה עומדים אנו ערב יום ירושלים, במקום בו נושקים שמיים וארץ, ירושלים של מעלה עם ירושלים של מטה. במקום עליו חלמו אבותינו משנות דור, בציפייה אין קץ, לזכות, לראות, לגעת באבני הנצח הקדושים שליבם פועמת נצח ישראל. כתב המשורר רבי יהודה הלוי לפני כ1000 שנה, המון רחמי נכמר כאזכרה קדם, כבודך אשר גלה ונבך אשר חרב. ומי יתנני על כנפי נשרים עד, ערבה בדמעותיי אפרך ויתערב. יפה נוף משוש תבל, קריה למלך רב. ועתה הננו כאן. שבועת דורות נשבעו היהודים בגולה על ירושלים. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיכים לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. נראית השבועה כיחידה אחת, אך אין הדבר כך. מבאר המלבים ש3 שבועות יש כאן. הראשונה, במצב שאפשרי ואתה יכול להגן ולהילחם בעבורה. בתקופה כזו אין להסתפק בדיבורים. ואם אין אתה מפעיל את עוז ימינך, הרי שעובר אתה על השבועה תשכח ימיני. אך ישנם מצבים שלא ניתן היה להילחם. ואז חייבים היינו להתפלל על ירושלים ולחשוף אליה. ואם לא, מפרים אנו את השבועה השנייה, תדבק לשוני לחיקי. ויש מצבים שאפילו לדבר ולהתפלל עליה לא היה ניתן. כספרד וברוסיה דאז, וגם אז חייבים אנו לזכור בכל שמחה להשאיר פינה, להשאיר סימן וזכר. ואם לא, באה השבועה השלישית, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. זכינו להיות מאלו הנשבעים בימינם, הנלחמים ומשחררים ברוח עוזם את ארצנו וירושלים בפרט. זכינו להגשים בגופנו נבואה אלוקית זו של שיבת האומה לארצה ולמולדתה. חלום אבותינו של ותחזינה עינינו בשובך לציון הפך למציאות קיימת לעינינו ממש. ביום זה מתכנסים כאן כולנו, שושלת שלמה, לוחמים מהעבר ומההווה, כחטיבה אחת הזוכרת את כל אלו שעוז רוחם וגבורתם היוו בסיס ויסוד לקיום חזון נפלא זה. מרכינים אנו ראש לזכרם, אך קומתנו זקופה. נושאים אנו על כתפינו מורשת של חטיבה מפוארת, מורשת של מדינה. יהי זכרם ברוך. נקרא פרק תהילים. שיר המעלות לדוד. שמחתי באומרים לי בית אדוני נלך. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. ששם עלו שבטים שבטי עדות לישראל להודות לשם אדוני. כי שם ישבו כסאות למשפט, כסאות לבית דוד. שאלו שלום ירושלים ישליו אוהבייך. יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך. למען אחי ורעי, אדברנה שלום בך. למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך. לאמירת קדיש אני מתכבד להזמין את מר אברהם מוסקוביץ', אחיו של יעקב מוסקוביץ' זיכרונו לברכה, אשר נפל בקרב על המעוזים לאורך תעלת סואץ במלחמת יום הכיפורים בכ"ט בתשרי תשל"ד ב-18/10/73. בבקשה. יתגדל ויתקדש שמי רבה בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל
בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי ולמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי וקדושה בריחו. נעלם עם כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירם בעלמה ואמרו אמן. יהי שלם הרבה מן שמיה, וחיים טובים עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אני מבקש מכולם לקום לתפילת אל מלא רחמים שישמיע החזן הצבאי טוראי צבי פליישמן. בבקשה. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע, מאירים ומזהירים, לנשמות החיילים והחיילות מחטיבת ציוני, שמסרו נפשם על קדושת השם, ונפלו מות גיבורים בהגנת העם והארץ. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, בגן עדן תהא מנוחתם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבותיהם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. אפשר לשבת. אני מזמין את הרכב הטקסים של חיל החינוך להשמיע את השיר הנסיך הקטן. בבקשה. פגשתי אותו בלב המדבר, יפה שקיעת שמש ללב עצוב, ציירתי לו עץ וכבשה על נייר, והוא הבטיח לי שישוב. הנסיך הקטן מפלוגה לא יראה עוד כבשה שאוכלת פרח, וכל שושנה בין קוצים כעת, וליבו הקטן קפא כקרח. ואם אי פעם תגיעו לכאן, תדעו שכאן הוא חלק
תפילה מעולם לא נשמע בגלל החול הרע, והיה אם יופיע שם ילד אחד שפניו שוחקות ושיער לא זהב, תדעו שזהו והושיטו לו יד ולטפו את אבק המדבר מעיניו, ואז תעשו עמי חסד קטן, כתבו נא מהר לכל אמותינו, שירווח להם קצת ויפוג צערן. הנסיך הקטן חזר אלינו, הנסיך הקטן מפלוגה ב' לא יראה עוד כבשה שאוכלת פרח וכל שושנה בין קוצים כעת, כי ליבו הקטן כפר כקרח. פגשתי אותו בלב המדבר. לחיות עם הצער, עם פני רעים, הנשמרים בנעורי הנצח של התמונות, עם פני אבות, בנים ובעלים הממשיכים להילחם בארץ הזאת, לחיות עם מלחמת העצמאות הנמשכת, עם תחושת הצדק המפעמת בלב הצבא הזה, אשר עלה מן המחתרת ונוצר בסערת הקרב, לחיות ולא להתייאש, לא להתקער, לא להתפתות, לחיות ולהאמין, לחיות ולקוות. לחיות ולעשות למען עתיד טוב יותר, לחיות ולבנות את הארץ הזאת, לחיות ולכונן בארץ ישראל את החברה החדשה, לבנות בית, לשתול עץ, ליצור תרבות עברית, לקדש את אוצרותיה, לפתוח חלונות אל כל הטוב והיפה, לשוך שפתיים ולחיות, לעבוד קשה ולחיות, לזכור ולחיות. בשם המשפחות השכולות תישא דברים הגברת יהודית ירקוני, ששכלה במלחמת העצמאות את אחיה אליהו גרוסברג, זיכרונו לברכה, שנפל בקרב בשמואל הנביא בי"א אייר תש"ח ב-20.5.48, וגם שכלה את בעלה, עזריה, ג'ימי כפי שקראו לו, מריאנצ'יק, שהיה מ"מ בגדוד מוריה, מפקד בקרבות רמת הגולן, רמת רחל, דיר אבו תור ועוד בקרבות נוספים, ונפל במעלה החמישה ב-13 ביולי 1948. יהודית ירקוני, בבקשה. שלום לכולם, ותודה רבה שהגעתם למעמד המיוחד הזה. בסוף דבריי אולי תבינו שאני לא... טוב, נתחיל מהתחילה. בסוף דבריי אולי תבינו שאני לא הבחירה הטובה ביותר לייצג את ההורים השכולים. מה גם שזו הפעם הראשונה בחיי שאני עושה זאת. אני חושבת שהנופלים ראויים להנצחה מסוג אחר, גם שרואה את העתיד כמו הפסל הזה, לא כנופלים אלא כקמים וממשיכים. אני ילידת ירושלים, כמו הוריי, כמו סבי וסבתי. עברתי את מלחמת השחרור בירושלים כאחות מוסמכת. בסיומה של המלחמה הייתי אדם אחר, שונה לחלוטין.
מילדות תמימה ומאושרת שהייתה לי בתוך משפחה מורחבת, חמה וקרובה, ביום בהיר אחד, אחרי שנפלו אליהו אחי ועזריה אישי, שניהם מגדוד מוריה, התפלאתי כיצד השמש עוד זורחת, ואיך אנשים יכולים עוד לרוץ ולמהר לאיזשהו מקום. זאת הייתה תקופה קשה, אבל לא היה לנו זמן לפחד וגם לא להתאבל. פשוט עשינו את מה שהיה צריך לעשות, בלי לחשוב ובלי לפחד. כל זה בא אחר כך. מצאתי את עצמי בגיל 23, מופקדת מעתה והלאה רק על חיי. הזיכרון הוא שלי, פרטי, וגם האבל הוא רק שלי, פרטי. בעיניי אין מתכונת קולקטיבית לאבל ולזיכרון. ישנה רק הנצחה, ישנם סמלים וישנן מצבות. כיום כשאני ראש משפחה, ענפה, עם בן זוג מסור מזה 66 שנים, עם ילדים, נכדים ונינים שעוד ידם נטויה, אני יודעת שגידלתי דור כזה ובחרתי בדרך הנכונה המתאימה לי, שאיתה יכולתי רק להסתדר. אולי זו דרך חריגה בזיכרון הקולקטיבי, לא מקובלת. אבל כך אני הבנתי והמשכתי והייתי שלמה עם עצמי. לא הלכתי אף פעם לבית הקברות ולא עסקתי בשום הנצחה. ילדיי מעולם